לפני שאני מתחיל את הסרטון אני רוצה לומר שעמית לא יהיה איתי היום, האינטרו יהיה ממש ממש בקרוב ורוב התיבות הם של חברים שלי כי כמובן זה פתיחת קלנצ'סט משותפת של הרבה קלנצ'סט, אז אל תכתבו בתגובות למה אתם פותח מלא קלנצ'סט שלא שלך. אז בואו נתחיל בסרטון. מה קורה רבבים? ברוכים הבאים לסרטון חדש של קלאש רויאל. היום אני הולך לפתוח לכם מלא מלא קלנצ'סט, ראיתי שפעם קודמת אהבתם את זה מאוד מאוד, כמו שאתם רואים אני גם בסיג ועם 4119. אז כן, בואו נפתח את התיבה שלי ואז נעבור לשאר התיבות. אז אוקיי, עכשיו אנחנו נלך לפתוח את התיבה שלי ואנחנו כמובן מקווים ללג'נדרי. פעם קודמת לא קיבלתי לג'נדרי, אז אוקיי, 1620 גולד, ג'יינט 1 לרמה 7, ארצ'רס, לא נראה לי יצא פה לג'נדרי, 6 מיני פקה, נייט, אוגריידר, בומבר ואפיק טוב, סקרמי, לא, ג'יינט סקלטון. אז כן, יצא לנו תיבה ממש ממש גרועה חברים, אז בואו נעבור עכשיו לתיבה השנייה ואולי בה יצא לנו משהו טוב. אוקיי, עכשיו אנחנו פותחים את הקלנצ'סט השנייה, כמו שאתם רואים 1620 גולד כרגיל, גם קשתיות, מיניונים, בינתיים שום דבר שווה, ברברים, באמת מאפן, זאפ זה די טוב, סקלטונים, אוגריידר ושלוש פרינט, לא משהו טוב, אנחנו נעבור עכשיו לעוד תיבה. אוקיי, עכשיו אנחנו בתיבה השלישית, ויצא לנו פה 1620 גולד כמובן, מורטר, אליט ברברים זה די נחמד, גובלינים, מיני פקה, פרי מוסקטירס, ברברים ושלוש בלון. אז כן, בואו נעבור לתיבה הרביעית. אוקיי, אז אנחנו בתיבה הרביעית, בואו נפתח, וכמובן 1620 גולד ואליט ברבריאנס, גובלינים, ארצ'רס, קנון, טסלה, שטס קרמי ולא, אין פה לג'נדרי, חשבתי לרגע, דארק גובלין. אז כן, בינתיים לא הייתה שום תיבה טובה, אנחנו עכשיו נעבור לתיבה החמישית. אוקיי, אנחנו בתיבה החמישית, עכשיו בואו נראה, 1620 גולד, 38 גובלינים, בום טאוור, ספיר גובלין, מיניונים, דארק גובלין. אוקיי, אפיקים, האם יצא פה לג'נדרי חברים? לוג! וואו, יצא לו לוג פעם ראשונה. אז כן, זה הלג'נדרי הראשון. עכשיו נעבור לתיבה השישית ונראה אם גם בה יצא לנו לג'נדרי. אז בואו נעבור. אוקיי חברים, עכשיו אנחנו בתיבה השישית, בואו נפתח אותה ואם יצא לנו פה לג'נדרי. אז אוקיי, אנחנו פותחים ו-1620 גולד, 42 ברברים, פייר ספיריט, ארצ'רס, זאפ שזה באמת מעולה, שני בלון נחמד, פרנס, ואני חושב שיש פה לג'נדרי חברים, וכן יצא לנו פה ספארקי, וואו חברים, בואו נעבור לתיבה השביעית. אוקיי חברים, עכשיו אנחנו בתיבה השביעית והאחרונה, אז בואו נפתח אותה, ויצא לנו פה 1620 גולד, אני לא יודע למה אני אומר את זה כל פעם מחדש, גובלינס, בומבר, ברברים, איי ספיריט, גולם, אייס גולם. אז חברים, יצא לנו פה את כל הקומונים והררים, אני די בטוח שיש פה לג'נדרי, בואו נראה אם יש פה לג'נדרי חברים. אנחנו פותחים ולאבאונד חברים, וואו, קיבלנו פה כבר שלושה לג'נדרים, איזו פתיחה נדירה חברים. זה היה הסרטון להיום, מקווה מאוד שנהנתם ממנו, תנו לייק, בואו נראה אם נגיע ל-60 לייקים, אנחנו נתראה בסרטון הבא ויאללה ביי. Nada.